שלום לכולם. במסגרת הטיפ היומי שלי, של הסדנה בלוג משלך, הייתי רוצה לדבר איתכם היום על הנושא של מחסומי כתיבה. מחסום כתיבה קיים אצל כולנו, גם אצל הכותבים הפוריים ביותר. יש תקופות שמרגישים בזה יותר, יש תקופות שפחות, והייתי רוצה לתת לכם כמה דרכים ששוברות את מחסום הכתיבה. אחת מהן היא לקרוא. קחו לכם ספר שאתם אוהבות, שגרם לכם להתרגשות, גם אם זה ספר שקראתם יותר מפעם אחת, ופשוט תחזרו אליו, תדפדפו בו, תיכנסו ותקראו קטעים שאהבתם. הקריאה מאוד מאוד מניעה לכתיבה. דבר שני שהייתי ממליצה לכם זה להתבונן בתמונה שאתן אוהבות גם. אם זו תמונה שתלויה אצלכם בבית, אם זו תמונה באלבום שלכם כילדים, עם ההורים שלכם, עם סבא וסבתא, ופשוט לכתוב עליה. קחו את התמונה, שימו אותה מולכן ותכתבו עליה סיפור קצר. אני מבטיחה לכם שהסיפור יהיה נהדר ומרגש. והדבר השלישי הוא פשוט להקשיב, ולא סתם להקשיב, אפילו לצוטט. אני מצוטטת סדרתית לשיחות. אני מקשיבה לשיחות שמנהלים ברכבת, אני מקשיבה לשיחות של אנשים שמדברים לידי בטלפון, ולא פעם אפשר ללמוד גם מה הצד השני אומר, למרות שמקשיבים רק לצד אחד. סביב העניין הזה אפשר לבנות סיפורים שלמים. אנשים בסופו של דבר, זה הדבר הכי מעניין שיש. אז תקראו, תתבוננו ותקשיבו, ואתם תראו שהכתיבה תגיע. והכי חשוב, תמשיכו לכתוב וליהנות, ואני ממליצה לכל אחת שיהיה לה בלוג משלה. להתראות.